בוקר טוב רבותיי, היום יום שני לסדר פרשת ויגש שנת תפשין עין גימל. אם אתם זוכרים, לפני מספר ימים למדנו את העניין של לסמוך גאולה לתפילה, דבר שמובא במסכת ברכות, החשיבות שלא יהיה הפסק בין גאל ישראל להשם שפתי תפתח לתפילת 18, והבאנו כל מיני עניינים בזה, דעת מרן, דעת הרמה בזה. ואז הייתה לנו השאלה, האם נוכל להגיד, האם צריך להגיד אמן כשאומרים ברוך אתה השם גאל ישראל, האם צריך לענות אמן אם אדם שומע את זה משליח ציבור, או אפילו אמן אם הוא בעצמו אומר ברוך אתה השם גאל ישראל, האם הוא יגיד אמן? כי סוף סוף האמן הזה יש לה היגיון, כיוון שהיא מסיימת את כל הברכות של שמע. עכשיו, יש לך שתי ברכות לפני כן ושתי ברכות אחרי כן, והסיום של הברכה השנייה או הברכה הראשונה בשחרית של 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 קריאת שמע זה גאל ישראל. אז יש עניין להגיד אמן, אבל אנחנו יודעים שאנחנו לא אומרים אמן, ומרן מתנגד לזה בכל תוקף, שלא יהיה הפסק, ולדעת הרמה זה לא הפסק. ועל כל פנים דיברנו בעניין הזה. נשאל עוד איזה שאלה קטנה בעניין זה. מה הדין אדם נאנס, שכח את התפילין שלו, ובא לבית הכנסת ואין מי שייתן לו תפילין. אין תפילין.